ספק שלוקחים את כל הדברים כשיקול. אני חושב שגם הצעירים וכל הסגל פה הוכיח שיש לנו פה תחרות טובה ואפשר לחלק את הדקות, אז אנחנו נעשה את החישובים שלנו, אבל לוקחים בחשבון שאנחנו הולכים עכשיו לרצף של משחקים ארוכים בהחלט. ברור שזה קשה וברור שזה מאתגר, אבל ככה זה לכל הקבוצות, ככה שאנחנו לא שונים, אנחנו צריכים לדעת להתמודד תוך כדי תנועה, לעשות את ההתאמות הנכונות ולהתמודד עם קשיים, זה מאוד מאתגר, אנחנו נצליח בזה גם. יש התרגשות לפני כל משחק, אתה שאתה מאמן מכבי חיפה, אז כל משחק הוא חשוב ומרגש, אבל ברור שדרבי מבחינת האוהדים זה לא עוד משחק, אנחנו מודעים לזה, אנחנו נעשה הכל כדי לשמח אותם. לא סופגים פשוט. לא סתם, זה משהו שאנחנו בהחלט מודעים לזה, אנחנו עובדים על זה ברמה הקבוצתית, כי זה לא קשור לשחקן כזה או אחר, אלא משהו שהוא קבוצתי, אנחנו עושים הכל כדי להמשיך ולחוות כמו שאנחנו עושים, אבל גם לא לספוג, באמת הגיע הזמן. I feel good. The atmosphere in the dressing room is great. I try to do my best to help my team. Haifa is the city of football. Everyone is here around the game. It is the important game for the fans and we will do everything to wait for them. The championship is no easy target. You have to work hard and talk a little to achieve it. Where the coach puts me, in every position, just play. Thank you very much, Jose. Gracias.